שלום לחבר הכנסת צבי סוכות, חוק שלך, תיקון לחוק שלך בנושא הכיזוז כספי פלסטינים עברת, מגיע בעצם ועדת שרים לענייני חקיקה, בוא תסביר קצת על החוק. תראה, החוק הזה קודם כל עבר אתמול באמת בוועדת שרים לענייני חקיקה, המטרה של החוק הזה היא לגבות מחיר כבד מהרשות הפלסטינית בעקבות כל הצעדים האחרונים שלהם, ובכלל, הרשות הפלסטינית היא גדולת מממני ותומכי הטרור בעולם, הרשות הפלסטינית... מובילה את כל הטרור המשפטי נגד מדינת ישראל בעולם, היא עומדת מאחורי פסקי הדין בהאג, מאחורי הצהרות התובע בהאג, מאחורי הכל, בסוף עומדים אותם אנשים מהרשות הפלסטינית. ואנחנו, כמדינת ישראל, מעבירים להם, לפי הסכמי אוסלו, כל חודש מאות מיליוני שקלים. מדינת ישראל מקזזת את הכסף שאותו מעבירה הרשות הפלסטינית למחבלים. הכסף הזה יושב בצד במשרד האוצר. מה שבעצם הצעת החוק שלי באה ואומרת, אנחנו לא רק נקזז את הכסף הזה ונשים אותו בצד, אנחנו ניקח אותו לעצמנו, נשתמש בו לשיקום עוטף עזה, נשתמש בו לשיקום תושבי הצפון, לשימושים במלחמה, זה הרבה מאוד כסף, מדובר ב-3 מיליארד שקלים, אנחנו ניקח להם את זה, ואזרחי ישראל ינו מהכסף הזה. לדעתך הבית הלבן יכול לשים ברקס? הבית הלבן? למיטב ידיעתי, אזרחי ישראל לא בחרו בבית הלבן כדי לקדם חוקים, מי שמקדם חוקים אלו אזרחי ישראל, קודם כל שבוחרים לכנסת בישראל, שבוחרת ממשלה, לשכת ראש הממשלה, לא מכיר את הבית הלבן במערכת החקיקה הישראלית, וזה לא אמור לעצור אותנו. עניין אחר, השר סמוטריץ' אתמול התבטא בגלי צהל, שהוא לא מבין מה הלחץ שמפעילים על ראש הממשלה לשחרור החטופים, מה אנחנו אשמים שהם עדיין שם? מה הפתרון בעצם? אם היה למישהו במדינת ישראל כפתור שהיה יכול ללחוץ עליו ולהשיב את החטופים הביתה, אני לא חושב שיש אדם אחד, למעט אחמד טיבי וחבריו, שלא היה לוחץ על הכפתור הזה. כולנו רוצים להחזיר את החטופים כמה שיותר מהר. השאלה, האם אפשר לעשות את זה קודם כל, ואחר כך באיזה מחיר? ואנחנו אומרים, קודם כל, אני לא בטוח שבכלל אפשר להחזיר את כולם הביתה. אנחנו לא יודעים אם חמאס בכלל מחזיק בכולם. הלוואי וזה היה אפשרי, אני באמת לא יודע. ודבר שני, אנחנו לא מוכנים בכל מחיר, אנחנו לא מוכנים לתת להם מתנה את ירושלים תמורת החטופים, אנחנו כן מוכנים לעשות הרבה מאוד דברים, העסקה הקודמת תמכנו, תגיע עסקה רצינית שמדינת ישראל תבחן, נבחן אותה גם אנחנו. מה אתה יכול להגיד למשפחות שיושבות פה קומה מעלינו ובוכות? אני נפגש איתם כל הזמן, אנחנו מחבקים אותם, אוהבים אותם, נעשה הכל, לא הכל, נעשה כל מה שאנחנו יכולים, שלא יסכן את ביטחונה של מדינת ישראל, כדי להחזיר את היקירים שלהם הביתה. זו החובה שלנו הכי דחופה והכי מיידית, ולשם אנחנו פועלים. יש 8 עצורים מנהליים עדיין, ממשלת ימין על מלא. איפה הציונות הדתית? בממשלה. אז מדוע יש עצורים מנהליים בעצם? למיטב זיכרוני, מי שהוא שר הביטחון הוא השר יואב גלנט, ומי שהוא שר האוצר הוא השר בצלאל סמוטריץ'. מי שאחראי על הכלכלה בישראל הוא השר סמוטריץ', ומי שאחראי על צווי ועצר מנהלים זה השר גלנט. אז השאלה מופנית... סמוטריץ' גם בשר במשרד הביטחון. לא בתחום הזה, הוא אחראי על המנהל האזרחי, לא על הענייני של צווי ועצר מנהלים. איפה הלחץ שלכם בתור מפלגה בקואליציה? בדיוק זה, לחץ בתור מפלגה בקואליציה. אנחנו מפלגה בקואליציה, לא מאוד גדולה, 7 מנדטים שחקו בתוך הקואליציה, לא כל דבר שאנחנו רוצים קורה, ככה זו דמוקרטיה. אולי בבחירות הבאות נקבל יותר, ויהיה לנו יותר כוח. צבי, תודה.